So can we do this interview in Hebrew? Yeah, sure. בלי טעויות. כן, ולא, עם טעויות, אבל כן, אם אני לא מבינה אני אשאל. חמושה בעברית משופשפת. העברית שלך טובה, אה? בסדר, כן. ועם קבלות של איכות. לישראל, הבית שלי. השחקנית הכי ישראלית בטופ של הוליווד, נטלי פורטמן, מגיעה לראיון לקראת סרט חדש. בעלילה שעוסקת בחייו של הצייר פרנסיסקו גויה. That face is engraved on my mind. פורטמן מגלמת 3 דמויות שונות. Tell me what the truth is! אבל בחיים אין שום ספקות בעניין הזהות. מרגישה ישראלית? כן, שבאים מישראל מבינים שיש הרגשה לא יודעת, יש את השורשים שם, או משהו רגשי שאי אפשר להסביר. איזה אומנים ישראלים את אוהבת? ספרים ישראלים, כן. אני אוהבת גרוסמן ועוז ויהושע. קוראת בתרגום, כמובן. אולי יום אחד, אם אני אעבוד יותר קשה. נטלי נפגשה בינתיים עם הסופר עמוס עוז, והיא כנראה תאבד לקולנוע את יצירתו סיפור על אהבה וחושך. למרות שהניסיון הקודם שלה עם יוצר ישראלי לא בדיוק השאיר טעם מתקתק. It's very interesting, but don't have you. This is more interesting, Rebecca. I listen. חנה לסלו אמרה לי שהמילה שנטמעה בך הכי חזק היא שכונה. שכונה. כן. מה זה שכונה, גברת? שכונה. כן, היא אמרה תמיד כי היה קצת... היה סרט שכונה. העברית של פורטמן משתכללת מביקור לביקור. עמק. It means your mother's vagina. ויכול להיות שאחד האשמים באקזוטיקה המילולית נמצא הרבה יותר קרוב משחשבנו. לשפר את האווירה, אתם יודעים. יש אצלנו חזאי בערוץ, שמו דני רופ. שמש מדהימה בסוף השבוע. הוא כל הזמן תופס אותי ואומר לי, אני מכיר את נטלי פורטמן. שמעת על הבחור? כן, חמוד הוא. מכירה? כן. הוא לא חרטטן. לא. היי דני, מה קורה? שבת אצל סטפני ויששכר.